פעם שעברה קראנו קצת כדי להיכנס לעניינים, חוץ מכל מה שדיברנו על גן עדן, חיית המתים, מה זה בדיוק הדברים האלה. אז הפעם קצת, קודם כל, זה מתחיל עם המשנה, כן? אז רציתי רק שנראה את כל המשנה, זה נמצא פה למעלה, המקור הראשון. חסר פה המילה סנהדרין. סנהדרין פרק י' משנה א', הדף הזה. אה, דף חדש. לא, לקחתי. אז הפרק הזה, כל הפרק הזה נקרא על שם המילה הזאת חלק. ככה קראו לה. הרבה פעמים קוראים לה פרקים על שם ההתחלה, כמו בפרשת השבוע. אז כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שאמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר. אז מה זה לעולם ירשו ארץ? מה זה הביטוי הזה? אז מזה הבינו שזה מדבר על העולם הבא. למה זה מדבר על העולם הבא? כי זה לעולם ירשו ארץ. לעולם זה אומר שזה לעולם, לעולם ועד. אז אפשר להגיד שיש לעולם ועד, שבגלל שדור הולך ודור בא, אז ממשיכים לאחז. אבל כאן הפירוש הוא ש... זה כבר מתקיים בכל אחד ואחד. לכן מכאן גם הבינו שהעולם התחייה הזה, שבו יורשים את הארץ, ואנחנו נדבר מה זה הכוונה לרשת משהו, נדבר לרשת את הארץ בכלל, שזה נעשה באופן שכל אחד חי חיי נצח. ואנחנו נראה שהעיקר, מה שהרבי פה ידבר זה על ההמשך של הפסוק שהוא מצטט, נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר. שלכאורה, כדי להגיד שלכל ישראל יש חלק לעולם הבא, היה מספיק לצטט את החלק הראשון של הפסוק, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. הנצר מטעי, מעשה ידי להתפאר, המשנה לא הייתה צריכה את זה. אז השאלה היא למה היא מצטטת את החלק הזה של הפסוק, גם לא ברור מה זה אומר, מה זה נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר, זה ברור שהוא מתפאר בישראל, אבל, או בעמו, כן? אבל למה זה קשור לכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, הוא אומר, אין תחיית המתים מן התורה, ואין תורה מן השמיים. כן, אז ראינו את זה כבר, את אין תחיית המתים מן התורה כבר ראינו פעם שעברה, ואין תורה מן השמיים, ואפיקורוס. ורבי עקיבא, מי זה היה אפיקורוס? אפיקורוס הוא פילוסוף יווני. כן, הוא היה זה שהתחיל את המגמה שבאה ואמרה, ששמעתם בדרך את הביטוי, יכול לשתהו כי מחר נמות, זה אפיקורוס. אפיקורוס הוא מנדם שהטענה שלו הייתה שכיוון, קצת דיברנו על זה פעם שעברה, שכיוון שאין שיעור אחרי המוות, אין שום דבר אחרי המוות, אז תנצל את החיים לעשות מה שאתה רוצה. אל תדפוק חשבון. כי אם אתה תדפוק חשבון, הפסדת את ההזדמנות ליהנות. אז כל כמה שאתה יכול ליהנות, תהנה. זה נקרא, אכול ושתה כי מחר נמות. עכשיו הוא, זה נקרא ניהיליזם, כאילו בדרך כלל בפילוסופיה אז מקרשים אותו עם מושג שנקרא ניהיליזם. ניהיליזם אומר שריקנות. כאילו אין כלום, אין טעם לחיים, זה לא משנה שום דבר. זה באמת נכון, אם בן אדם יעשה את החשבון שבאמת אין שום דבר שנשאר אחרי מותו, אז לא ברור בכלל שהוא יתנהג בצורה משמעותית. אז באמת, יכול להיות שהוא לא יפגע באף אחד. כן, יכול להיות שהוא יגיד, אני גם לא רוצה להרגיש רע בחיים שלי עכשיו. אבל בכלל לא מחויב שהוא יתנהג בצורה מעבר ללא לפגוע באף אחד. באמת, בעצם יש איזה צד כזה היום שזה מאוד נכנס חזק הניהיליזם, במידה מאוד רבה. כי כל מה שמדברים עליו כל הזמן זה רק על... אם אתה לא פוגע באף אחד אחר, אז הכל בסדר. אתה יכול למה שאתה רוצה, כן. וזה סוג הזה, זה קשור לאפיקורסיות. רבי עקיבא אומר, אף הוא קורא בספרים חיצוניים. כן, רבי עקיבא היה מאוד מאוד בעניין של ההחלטה של מה נכנס לתוך התנ״ך ומה לא. ומה שנשאר בחוץ, הוא ממש הפך את זה, אז צריך לדבר על זה, למה שהעונש על זה, שלא יהיה לך חלק בעולם הבא, כן, זה קצת מוזר. מה זה קשור? והלוחש על המכה. מה זה הלוחש על המכה? זה בן אדם שיש לו איזה מכה ביד, או יש לו מכה ברגל, יש לו איזה מחלה, ואז הוא שם את היד שלו, והוא אומר, זה לחש. איזה לחש הוא אומר? כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. למה? כי שיטת רבי עקיבא היא שהדברי תורה לא נתנו ליהנות בהם. זאת אומרת, אסור להתרפות על ידי דברי תורה.
אסור. איך? אסור, גם הרמב"ם פוסק ככה. כן, פיזיק, כן, זה כישוף. לחש לשון כישוף. כן, כן. זה כמו כישוף, אבל זה, זה כאילו לא כישוף, כי בסופו של דבר אני אומר פסוקים. אנשים חושבים שאם... קמיה זה משהו אחר, אני לא לוחש אותו, אני לא אומר אותו. אנשים חושבים שבגלל שאני לא, נגיד רייקי, כן, רייקי זה לגמרי עבודה זרה. אז אומר, אבל אם אני אחליף את הביטויים שהם אומרים, אני אחליף את זה בפסוקים מהתורה, זה בסדר. אז זה לא בסדר, זה עדיין לוחש על המכה, זה לא משנה שום דבר. אבא שאול אומר, אף ההוגה את השם באותיותיו. זה דבר, זה, כאן רואים שזה כבר מאוד מסובך. מה זה אף ההוגה את השם באותיותיו? שהוא אומר את שם השם י' כ' ו' כי השם המיוחד של ארבע אותיות, הוא אומר אותו כמו שהוא כתוב. כן? אז אין לו חלק לעולם. זה גם כן צריך להבין, למה אין לו חלק לעולם הבא? מה יש? מה הוא עשה? שאני מדבר על זה שהיה חכם אחד גדול, רבי חנינא בן תרדיון, שזה בדיוק מה שהוא עשה. ושרפו אותו, כן, עם הספר תורה מגולגל סביבו. הדברים האלה צריכים הרבה... הרומאים, הוא היה אחד מה... טוב, אז עכשיו, כדי להבין את כל, את כל העניין הזה של עולם הבא, עולם התחייה, אז הרב מביא את ה... זה מאוד יפה להביא את זה, כי זה דרך מאוד מתוחכמת. הוא מביא איזה משהו שכולם כולם מכירים. ודרך זה אתה מלמד, אם תתחיל להביא עוד מאמרי, עוד מאמרים מהגמרא, ובאמת יש אין סוף. זה לא יעשה סדר כמו משהו שכולם מכירים אותו. עכשיו, אני לא יודע מראה בצפה, אבל אחרי זה, איך אומרים, מיכאל שטרייכר עשה מזה שיר, כן? של אין ארוך לך השם אלוקינו בעולם הזה. אז כאן הבאתי את כל ה... זה מתוך ברכות קריאת שמע לשחרית של שבת, אז שמה... יש פיוט מאוד יפה שנקרא הכל יודוך, והסוף שלו זה ארבע משפטים שהם מתמצתים, הרב אומר, את כל, את כל העניינים האלה. מה זה גן עדן, מה זה עולם התחייה, מה זה ימות המשיח ומה הקשר ביניהם. אז זה ככה, זה מסתיים, זה מסתיים במשפט לפני זה שהוא קצת איזה מין כותרת. אין ארוך לך ואין זולתך. אפס בלתך ומי דומה לך. כן? זה המילים הראשונות של הארבע משפטים הבאים. אין ארוך לך השם אלוקינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא, אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לחיית המתים. עכשיו, הרב לא מסביר דברים ברמה הזאת, אבל אנחנו כן נסביר אותם ככה, שמיד שיש ארבע דברים, אז צריך לנתח אותם לפי איזשהו היגיון. יש פה איזה היגיון. אז קודם כל בוא נראה מה יש פה. יש פה עולם הזה, ועולם הבא, ימות המשיח ותחיית המתים. אז הוא כבר הסביר לנו שהרבה פעמים שכתוב בעולם הבא, יש, צריך לדעת למה זה מדבר. אז במשנה שלנו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. אז כאן הארץ נהיה לנו מאוד חשוב, המילה הזאת ארץ, כן? אז המילה הזאת ארץ נהיית מאוד חשובה. למה היא חשובה? בגלל שאנחנו ככה יודעים שזה לא מדבר על עולם הבא של אחרי המוות. אלא זה מדבר על החיים הארציים פה, אחרת מה זה לעולם ירשו ארץ? אם זה לרשת את הגן עדן, זה לא מועיל לי שום דבר. כן? אז עכשיו אנחנו מסתכלים על המקורות, מאיפה, מה שהתחלנו לקרוא שבוע שעבר. אז אומר כאן, גם מוכח בהמשך, הוא אמר גם, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, ממשיכה המשנה, הוא אומר, אין תחיית המתים מן התורה. אז אם אני אומר שאם אין תחיית מתים, אז ברור שהעולם הבא שמתכוונים פה, זה עולם התחייה. זו עוד הוכחה. וזו ההוכחה מהפסוק היא מאוד ברורה. לעולם ירשו ארץ. אז עולם הבא של הגן עדן זה דבר רוחני לגמרי. אין בו גשמיות. אז יש לנו כאן ארבע דברים. העולם הזה, העולם הבא שזה בעצם גן עדן, כן? לא להתבלבל. כאן שאומר, באין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא, זה גן עדן. אחר כך יש מות המשיח, ואחר כך תחיית המתים. אז כשיש לנו ארבע דברים, ואנחנו רוצים להבין אותם, לתת להם איזשהו בסיס בשביל להתחיל להבין. כל דבר, זה המפתח של כל לימוד מעמיק, זה שאני צריך למצוא משהו שאני כבר מבין אותו לעומק, ולדמות אותו למשהו שאני לא מבין עדיין. עכשיו, הבעיה, בדרך כלל... שכשעושים את זה בחסידות, אז הבן אדם יוצא קרח משני הצדדים.
כי לא רק שהוא לא הבין את מה שרצה להבין, אבל הוא גם לא מבין את, את המודל שמשתמשים בו בשביל לנתח. אז, אני, אז, אז, אז יצא קרח. אז למשל אנחנו אומרים, אני אסביר את זה, זה, מה זה בעצם, חזל מהרגע הראשון הם משתמשים במשלים. בגלל שלמעשה חזל כמעט לא מדברים שלא במשל. כמעט ולא. למה? למה לא לדבר שלא במשל? כי הנחת היסוד היא שמשל כל אחד מבין. את המשל הוא מבין, את הנמשל אולי הוא לא מבין, אבל את המשל הוא מבין. למשל, שאני אומר, משל הכי פשוט בעולם, הוא רץ מהר כמו צ'יטה, כן? אז כל אחד מבין מה אמרתי. אבל אם אני אגיד לילד, כן, זה ככה, בן שלי הוא בן 10, אני אומר לו, האיש הזה, האיש הכי מהיר בעולם, הוא יכול לרוץ במהירות של 40 קילומטר שעה. לא, לא אמרתי משל, אמר, אין פה משל, אני אומר לו עובדה. אבל לא ברור שהוא מבין את העובדה הזאת. למה? כי מה זה קילומטר לשעה? כן, אז אנשים שכבר נוהגים באוטו, אז הם מבינים פחות או יותר מה זה קילומטר לשעה. ואם אני אבקש מהם לעשות, אז אם אתה נוסע ב-40 קילומטר לשעה, ואתה נוסע במשך שעה, כמה קילומטרים עברת, אז הם לא יודעים מה לעשות עם הקילומטר לשעה הזה. אז כן, אז באיזשהו שלב לומדים קצת אלגברה, ואז הם יודעים שמה שצריך לעשות, זה משתמשים ביחידות כמו שמשתמשים בכל דבר אחר, ועושים הכפלה, קילומטר חלקי שעה, כפול שעה, אז מה קרה לשעה וחלקי שעה, הם מתבטלים ונשאר לי קילומטרים. אז זה מה שאני צריך לעשות, 40 כפול 1, אז אני יודע שהוא עבר 40 קילומטר בשעה אחת. אפשר לשמוע את זה גם, כן, אבל אם אני אומר לך, 40 קילומטר שעה במשך 2.45 שעות, אז גם אתה לא תסתדר, אלא מה? זה 40 כפול 2.45. זה יחסית פשוט, אבל אם אתה לא מבין את המושג קילומטר שעה, זה לא עוזר לי שאני אומר לך, נסעתי במהירות, הוא רץ במהירות 40 קילומטר שעה, אבל אם אני אומר לך, הוא רץ מהר כמו צ'יטה. עכשיו, הילד ראה איזה סרט טבע, אז הוא לא יודע במונחים אבסולוטיים כמה מהר הצ'יטה רצה, רק הוא יודע שהיא רצה נורא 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 מהר. אז הוא הבין שאני אומר שמישהו רץ כמו צ'יטה, אז אני מבין שהוא רץ מהר, מאוד, הרבה יותר מהר כנראה ממני. כן? שזה נכון, זה מה שרציתי. זה. עכשיו, אני רוצה להגיד משפט מהסוג של, הוא שמן כמו פיל, כן? אז גם כן, מה אני אגיד לו? הוא שוקל ככה וככה? הוא לא מבין עדיין, לא כל מיני אדם מבין את זה. וגם אם הוא מבין שאני מדבר במשקלים גדולים, אז אולי זה, לא, זה ייעלם, אולי אני אדבר איתו ביחידות שהוא לא מכיר אותן. אז המשל הוא כלי נורא נורא חשוב. זה ספציפית, זה לא משל. כשאני אומר שמישהו רץ מהר כמו צ'יטה, זה נקרא מטאפורה. אני לא יודע איך קוראים זה בעברית, בטח שזה איזה מילה יפה שהאקדמיה המציאה. בכל אופן, מטאפורה, הכוונה שזה דימוי אחד. כן? זה דימוי שיש לו מימד אחד. משל זה כבר משהו שיש לו ריבוי מימדים. זאת אומרת, זה יכול להיות סיפור שלם. כן? אז ניקח אולי למשל את הדוגמה הכי יפה, אומרים חכמים שהפסוק, איך מתחילה התורה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אז הם אומרים, לולי מקרא שכתוב, אי אפשר היה לומר. אם התורה לא הייתה כותבת את הפסוק הזה, והארץ הייתה תוהו ובוהו, אז לאף אחד, אף אחד לא יכול להעיז להגיד את המשפט הזה. למה? מה כל כך נורא? הנה, זה כתוב, מה... לא, לא, אם זה לא היה כתוב, אי אפשר היה להגיד זה. למה? אז אומרים משל למלך שבנה ארמון על, יש להם איזה מילה ביוונית, לא כל משנה, בעצם על מה שנקרא, על היום היינו קוראים לזה, נו, באנגלית זה מרש. ביצה. ביצה, תודה. ביצה, אבל אני לא יודע, לא לחינם קוראים לביצה ביצה, כי זה מסריח כמו ביצים רקובות. ביצה טובה ככה, כי המים עומדים שם, יש לא זזים, וזה... מקום... עכשיו, הוא החליט דווקא לבנות את הארמון שלו כאן. זה הביא עבודות אפר, לא יודע מה עשה, ת-ת-ת-ת-ת-ת, בנה את הארמון שלו. ואז באים אנשים, ומבקרים אותו בארמון. אז אומרים, השוטים שבעולם, מה הם עושים? הם מריחים שיש פה משהו חשוד. לא יודעים מה זה. אז הם יורדים למטה למטה לתוך המרתף, מרתף לתוך מרתף, ואת פתאום מגלים
ואולי הם גם זוכרים שפעם הייתה פה ביצה, כמה מסריח פה, כמה זה, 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 אומרים, איך, איזה ארמון מגיל, מה עשית? איזה מין דבר זה? ואילו, החכמים, מה הם אומרים? הם מתעלמים מהטיפה הריח שיש, אומרים, איזה ארמון יפה בנית, אתה יודע, כזה דבר עוד לא ראינו. אז מה הרעיון? זאת אומרת, בעצם זה משל, כל הדבר הזה זה משל לאיך אתה מסתכל על העולם. כן? אתה יכול להסתכל על העולם, לבוא ולהגיד כמו המדען, אתה יודע ממה יצאת? זה מה זה בן אדם? אתה לא רוצה לדעת. גיליתי שהבן אדם זה במקרה הכי טוב, הזבל של המציאות. במקרה הכי הכי טוב. למה? ככה היה עוד יותר בימי קדם. היום זה, כאילו, אתה יצאת מתוך קוף, אחר כך אתה יצאת מתוך איזה חיה שהלכה על ארבע, ואחר כך אתה יצאת מתוך זה, מתוך זה, מתוך זה. יכול להיות הכל נכון. כן? ואז בסוף מה אתה אומר לבן אדם? אתה, מה אפשר לצפות ממך? כאילו, מה זה הארמון הזה? מה זה שווה? הרי הוא כל כולו בנוי על ביצה. הוא כל כולו מסריח, הוא כל כולו, אין בו שום דבר של חן. זה לא משנה מה נבנה מזה. מה שאכפת לי זה רק המקור. אז אני מסתכל על המקור, אז אני אומר, כל מה שיצא מזה לא שווה שום דבר. זה שוטה. מה הוא הולך? הוא הולך מסתכל אחור, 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 עד שהוא מגיע לאיזו מסקנה שכל החיים לא שווים. למה הם לא שווים? כי בעצם הם יצאו ממקום מאוד מאוד נמוך. ולכן הם לא שווים שום דבר. מרחכם, הוא מעלים את זה. הוא לא אומר את הדבר הזה, אפילו שהוא יודע שזה נכון. אלא מה הוא עושה? הוא בונה את החיים שלו על פי מה שהוא רואה כאן, עכשיו במציאות, מה שנבנה. הוא אומר, מה שנבנה הוא מוצלח. אפילו שהיסודות שלו הם מאוד גרועים. אותו הדבר כשבאים לטיפול פסיכולוגי, כן? אז אפשר לעשות אחד משני דברים. אפשר או לחפור בעבר ולראות כמה העבר היה נורא, לעומת זה שמישהו בא ומחזק את ההווה. הוא מסתכל כמה עכשיו יש טוב, כמה עכשיו מוצלח. וכמה שהיה רע בעבר, נכון, היה רע בעבר, זה, אבל יצאתי מזה. אם עוד לא יצאת מזה, זה בסדר. אבל אם יצאת מזה כבר, מה אתה הולך ומאיר את זה? את מי זה מעניין? מה זה יעזור? אז יש שיטה כזה, הרבה שיטות שאומרות, לא, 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 איך שאתה חי עכשיו זה לא בסדר. צריכים לחפור, לראות בדיוק איך אתה נראה בעבר שלך. מה היה שם? בעוד שהבן אדם באמת בנוי ככה, שהוא יכול לצאת מהעבר שלו והתחיל להתקדם. וזה היא שכחה. שכחה היא דבר מבורך, היא לא רק דבר שלילי, כן? רק מה לעשות. כאילו שוכח את מה שקרה, אלא שוכח את התודעה שלא היה. נכון, נכון. אבל יש כאילו עדיין יום אחר. כן, אם הוא עדיין סובל מזה, כן, אבל כאן יש כבר ארמון שבנוי. מה אתה הולך ומזכיר לו שהיה פה לביצה למטה? להפך. איך זה קשור לתאו ובואו? אז זה שכתוב, והארץ הייתה תאו ובואו, הוא אומר, אם התורה לא הייתה אומרת את זה, אנחנו לא היינו אומרים. אבל כיוון שהתורה כבר גילתה, כנראה שהייתה לה סיבה. אבל בן אדם סביר לא היה מגלה את הדבר הזה. מה אכפת לי שהוא היה טוב עבור? מה זה משנה? עכשיו הוא ככה. מה אכפת לי? זה לא משנה בכלל. טוב עבור זה הביצה? כן, טוב עבור. אבל מה רע בטוב עבור? שזה מגיל. שכל היסוד של הכל הוא רעוע ומגיל ומכוער ומסריח ולא טוב. מגיע לבית שהוא טוב עבור. אבל לא היו בני אדם. לא. כן, אבל אז בדיוק אפשר להגיד ככה על האבולוציה. אז מה אם אתה אומר שעכשיו אתה בן אדם, אתה בסך הכל, אתה קוף שהולך על... זה כאילו, זה לא... לא צריך לצפות ממך לשום דבר. כן, אם אני ממשיך להאחז בעבר, אז אני נתקע בו. אז אני נשאר חולה, אז אני נשאר מסכן. אבל אם אני מבין שהתקדמתי, אז אני יכול לשים את העבר בצד ולהבין שמכאן כאן והלאה מתקדמים. כן, כאן ועלה כאילו שם. כן, כאילו התכוונתי, טוב עבור זה תיאור של עובדה, גם אבולוציה. נכון, נכון, נכון. השאלה על מה מדברים. זה בדיוק מה שאומר, שאתה בא למלך לבית שלו, על מה אתה מדבר איתו. האם אתה מדבר איתו על זה שנשאר ריח לוואי מהביצה, ובעצם הכל כאן היה ככה, או אתה, אם אתה מתעסק בארמון, במה שהוא בנה עכשיו, ומוציא מזה את המירב. כן? זו השאלה. במה אתה מתמקד? על מה התודעה שלך נמצאת? אז למה הבאתי? כי זה משל, כן? זה משל מאוד חזק. עד שאתה לא, כמו שאמרה, אתה יכול לקרוא את הפסוקים ולהגיד זה יופי. אבל גם זה, כאילו, מסתכלים על המקור מבחינת נשמה, שאנחנו, מה המקור שלנו? מעבר, נשמה עוד יותר גבוה. כן, שאנחנו חלק... כן, אבל שם יש סיבה טובה, כי הנשמה היא בין גבוהה. הצד הטוב, כן. הצד הטוב, זה לא רק כאילו... אבל אני אומר שהייתי קורא את הפסוקים, ולא הייתי שם לב שיש פה משהו שהוא חריג, שיש בו משהו לא סביר. איך זה יכול להיות שהתורה מזכירה את זה בכלל? מה זה משנה? אז באמת אתה צודק. צודק. לולא מקרא שכתוב, אי אפשר היה לאומרו.
אי אפשר היה להתנהג, אי אפשר, לא היינו אומרים את זה, באמת אנחנו לא נזכרים בזה. אז למה בכל זאת זה נמצא? בסדר, זה סיפור שלם בפני עצמו. אבל באמת, ככה, נגיד דבר אחר. האם כדור הארץ סובב את השמש, או האם השמש סובבת את כדור הארץ? מה אתם אומרות? כדור הארץ סובב את השמש. אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת מי מסתובב? לא. אי אפשר לדעת מי מסתובב סביב מי. באמת? אבל יודעים שכדור הארץ מסתובב סביב השמש? לא. כן, גם השמש מסתובבת סביב המרכז של הגלקסיה, וגם כל הגלקסיה הזאת היא מסתובבת סביב עוד מרכזים של סופר קלאסטר. לא, אם אני מסתובבת מגלל שהקדוש ברוך הוא מסתובב. מה? לא יודע, הוא מסתובב, לא יודע. אבל כשאתה מסתכל על שני דברים שמסתובבים ואין לך נקודת ייחוס, אז אתה לא יכול להגיד מי כאן סובב את מי. בעצם בסופו של דבר יכול להיות שהם מסתובבים אחד סביב השני, או שאחד סובב, זה לא משנה. יש על זה, תשמעו, זה סוגיה שהתחילה אצל אריסטו, ועד היום היא לא נגמרה. אין הוכחות מוחלטות לכאן או לכאן. זה ברור שמה שנקרא המדע הפופולרי בא ואומר, שמאז גלילאו או מאז קופרניקוס אנחנו חושבים על מערכת השמש ככוכבים שסובבים את הכוכבי לכת. לא, לא כתוב לכאן או לכאן. אין שום פסוק שאומר ככה. וגם אם יש, זה פסוקים שעוד פעם הם משלים. אז אתה יכול לסבור אותם איך שאתה רוצה. והארץ לעולם עומדת. זה לא פסוק, זה ביטוי. יש צד פשוט שהשמש היא במרכז, אבל עוד פעם, אי אפשר להוכיח מהתורה, כי התורה זה לא ספר מדע. אז עכשיו, אז סיפרו את זה לרבי מרוז'ין. הוא חי זה בערך 1820, אנחנו מדברים, משהו כזה. אז צריך לדעת שהמדע, לפני שהייתה עיתונות, ועוד לפני שהיה אינטרנט, אז הוא זז לאט. אז אם קופרניקוס היה ב-1620 בערך, 1630, אז הם דרמים 200 שנים אחר כך. אז באו אליו לרבי מרוז'ין, ואמרו לו שבניגוד למה שאריסטו אמר, לא אמרו בניגוד למה שאריסטו, כי זה אף אחד שם לא יודע מי אמר את זה, או מי לא אמר את זה, גם אריסטו לא אמר את זה, הוא רק סיכם את זה, לא משנה. שבניגוד למה שאמרו עד היום, עכשיו המדענים אומרים שכדור הארץ סובב את השמש. זה מה שנקרא, לוקח זמן לחדשות להגיע, הגיעו, כן? מספרים לו את זה. אז אומרים שהוא הוריד את הראש ככה כמה דקות, חשב, הוריד את הראש ואמר, כי ככה הצדיקים רוצים עכשיו. מה אתה עושה מאיתנו צחוק? מה זה הדבר הזה? כי ככה צדיקים, מה? רוצים עכשיו, ככה הם רוצים עכשיו. אז קודם כל זה מראה שהוא לא מתייחס למדע כמשהו מוחלט. הוא למד את הלקח. אתה לא צריך הרבה מדי ללמוד מדע בשביל לדעת שהדבר היחידי שבטוח במדע זה שהוא ישתנה. זה אתה יודע 100%. למה הוא ישתנה אני לא יודע. כן? מתמטיקה זה לא מדע. מתמטיקה זה קבוע. כן? הגרא אומר, הגאון מווילנה אומר, דבר מאוד יפה, שיש שלוש תחומים שאין בהם שינוי. אין בהם שינויים, רק מתקדמים. זאת אומרת, הם שינוי, אבל הם לא חוזרים אחורנית, הם לא תוהים על הראשונות. מה זה שלושת התחומים האלה? הוא אומר, זה מתמטיקה, מוזיקה ותורה. הוא אומר, אלה שלושת התחומים שאתה לא תלך אחורנית אף פעם. מה שנעשה, זהו, הוא לעולם יעמוד. למה מה זה? לא, כי אני... מתמטיקה גם? כן, לא יודע לי. אז מתמטיקה זה לא, זה חוץ העניין, כן? המדע המודרני הוא מבוסס על מתמטיקה. מי שהפך אותו להיות מבוסס על מתמטיקה זה היה גלילאו. הוא היה הראשון שהתגבר על הבעיה של אריסטו. אריסטו שנה מתמטיקה. הוא מאוד אהב מתמטיקה, אבל הוא שנה אותה. הוא אהב אותה בגלל שהיא נכונה, אבל הוא דחה אותה בגלל שהוא אמר שאני לא יכול להבין את היקום בעזרת המתמטיקה. כי המספר, זה נקרא הכמות, מאמר הכמות אצלו, אני אומר את זה עכשיו בלשון של חכמים, מאמר הכמות הוא לא מהמהות של העצם. זאת אומרת, העובדה שהשולחן הזה למשל שוקן נגיד 20 קילו, זה לא קשור למהות שלו. וכיוון שזה לא קשור למהות שלו, אין מה להסתכל על זה, זה לא משנה, כי זה משתנה מדבר לדבר. אתה רוצה להבין מה זה שולחן, אתה צריך להבין את המהות שלו. והמשקל זה לא חלק מהמהות.
עכשיו, הפריצת דרך האדירה של גלילאו הייתה לקלוט שזה אומנם נכון, המשקל לא קשור למהות, אבל אם אני רוצה לתאר איך היקום עובד מבחינה מכנית, זה התכונה הכי חשובה שיש לו. כמה הוא שוקל. אחר כך זה גם באיזה חומרים הוא שם, אבל אם אני רוצה להבין איך משהו ייפול, איך הוא יזוז, השאלה האמיתית היא מאמר הכמות. כן? כמה הוא שוקל, מה הממדים שלו, כל הדברים האלה. אז עכשיו, חכמים מבינים שהמדע ישתנה. הוא תמיד ישתנה. המתמטיקה לא תשתנה, אבל מה לומדים מהמתמטיקה על המציאות, זה ישתנה כל הזמן. אז הוא לא מתרשם מזה, אז עכשיו אומרים שהכדור הארץ סובב את השמש. אז הוא שואל, אז למה בכל זאת זה משתנה? למה בכל זאת המדע משתנה? למה זה בדור אחד זה ככה ובדור אחר זה ככה? זה יכול להיות, מישהו יבוא ויגיד, כי גילינו. בסדר, אני מבין שגילינו. אבל למה עכשיו גילינו ככה? אז הוא אומר, נקודת ההשקפה של התורה היא שככה הצדיקים רוצים. מה זאת אומרת? שהצדיקים, מה שאכפת להם זה המוסר של האדם. זה לא מעניין אותם הסיפור הזה, אם העולם הוא כך או כך. זה לא מעניין אותי תוהו ובוהו, אם זה קדם או היה אחרי. זה לא משנה לי בכלל. אני לא כאן לחקור, כאילו, זה מעניין לחקור, אבל זו לא השאלה המרכזית שלי בחיים. אלא, אני שואל מה הדבר הזה אומר לי. כן? מה זה אומר שעכשיו השמש היא במרכז, כדור הארץ ושאר הכוכבי לכת סובבים אותה. מה זה עשה לתמונת עולם שלנו? מה קרה? אז זה ידוע, זה מפורסם, הרי נכתבו על זה אלפי ספרים, שבאותו רגע שהוצאת את כדור הארץ מהמרכז, מה עשית לבן אדם? הקטנת אותו. אז אתה לא יכול יותר את תמונת העולם של ימי הביניים ושל העת העתיקה שאתה נמצא במרכז. אתה כבר לא במרכז? מישהו אחר במרכז. אז מי אתה? אז אתה לא כזה חשוב כמו שחשבת שאתה. זאת אומרת, ככה הצדיקים רוצים. הוא אומר שאם האדם עכשיו יחשוב שהוא כל כך חשוב, זה יהיה לרעתו. עכשיו, יש איזה רמז נורא חמוד, שאיך אומרים מערכת שמש, שהשמש היא במרכז? מערכת הליוצנטרית. הליום, למשל, זה המימן, זה עיקר מה שהשמש עשויה ממנו, אז הליוצנטרי זה אומר שהשמש, הליוס, זה היה האל של היוונים, הוא נמצא במרכז. איך אומרים שכדור הארץ נמצא במרכז? איך אמרת? גיאוצנטרי. אז אמרת את זה, לא יודע, אולי זה טלפתיה, אבל אומרים גיאוצנטרי. ולמה אמרת אגוצנטרי? כי זה בדיוק העניין. אגו. כן. הייתה לי תחושה שלשם זה הולך. זה נקרא טלפתיה. שאתה כבר משדר כל כך חזק את המסקנה, שכבר אנשים כבר יודעים את זה לפני שאתה אומר. מעניין מה האטימולוגיה של אגו. אגו זה אני. אני ביוונית. אבל כאילו לפני זה. מאיפה זה הגיע ביוונית? זה כבר יותר קשה, לא יודע. אולי יש קשר ביוונית. זה לא אדמה. מעניין, כן, יכול להיות. כן, כן, זה הרעיון, שיש כאן בעצם משחק. אז אי אפשר היה לעלות על זה באנגלית, כי הם לא יודעים מה זה אגו, כן? אבל הם כן יודעים. כי בגלל שזה מדע יוונית שכל כך הרבה משתמשים בה, אז כן, אבל זה לא כמו אצלנו. כאילו, אצלנו זה ממש, עד כדי כך שאתה עושה את הטעות. אני לא שמעתי אף פעם באמריקה, אף אחד שאמר ego-centric במקום geocentric. לא שמעתי זה אף פעם. אבל בעברית זה מיד קורה. כאילו, אתה אפילו לא... אז הוא אומר, זה מה שהוא מתכוון שככה הצדיקים רוצים. כי הבינו שאם הבן אדם ימשיך לחשוב שהוא במרכז, הולכים לתת לו כל כך הרבה כוח, שאם הוא יחשוב שזה הכל מי שישרת אותו, הוא יחריב את המציאות. הוא פשוט יהיה בלתי נשלט. ולכן, הפכו את הקערה על פיה. אז הוא, אם אתה עכשיו חשבתם שהאדם נמצא במרכז, עכשיו הוא כבר לא במרכז. עכשיו, זה באמת, מישהו שואל אותי היום, איך נפטרים מהתחושה הזאת שאני במרכז? אז באמת היה גדולי המשכילים בחסידות, שאמר את זה ככה בדיוק. בזמנו התחילו להיות קרוסלות. ב-1830-40 כבר היו על כיתור, כן? אז קרוסלה, והוא הלך לאיזה יריד, והוא ראה קרוסלה. ואז הוא אמר, מה לומדים מקרוסלה? שברגע שאתה עולה על הקרוסלה, מה קורה לך? אתה לרגע, אתה ככה. אז זה ככה מרגיש בן אדם שהוא מבטל את הישות שלו, מבטל את האגו שלו. שפתאום ברגע אחד הוא מבין שהוא לא מרכז העולם.
מה הבעיה אבל? שאחרי שאתה על הקרוסלה כמה שניות, אז אתה עוד פעם, רוב האנשים מתרגלים. יש כאלה אולי שמקבל לסחור אותם, רוב האנשים מתרגלים. אז גם שגילו לך, שבעצם, אני אגיד את זה בצורה, איך אומרים את זה אצלנו בתורת הנפש, שהבעיה המרכזית של רוב האנשים שחושבים שכולם מדברים עליהם. כולם חושבים עליי, כולם מדברים עליי. מה זאת אומרת? שכולם סובבים סביבי. כל העולם, אני השמש, וכולם מרנדלים סביבי. ברגע שתבין שבכלל גם אתה וגם כולם מסתובבים סביב ציר אחר לגמרי בכלל, אז אתה תרגיש אחרת לגמרי על החיים שלך. אתה פתאום תתחיל להבין שזה לוקח זמן לצאת מזה. אבל זה כאילו כל יום לעלות על קרוסלה ולהבין שאני לא נמצא במרכז. ברגע שאני לא נמצא במרכז, רוב התסכולים של החיים נעלמים. זה לא עליי. זה באמת לא עליי. עכשיו, בינתיים בן אדם לגמרי מבין את זה כשהוא נפטר מן העולם. כשהוא נפטר מן העולם, הוא מבין עד כמה זה לא היה עליו בכלל כל הסיפור. כן, כן, מאוד קשה. אבל רגע ש... בדיוק. וכשאתה קולט את זה באמת, זה כמו מצב של עבר ובטל מן העולם. שהוא כבר לא נמצא בעולם הזה, הוא כבר מת. ואז הוא קולט עד כמה זה לא היה נכון כל תמונה, כל התמונה, יש פה משמעות להכל, אבל זה לא מה שחשבתי. שאי אפשר היה להחליף. הנה. באיזה קשר אמרו לכם? אז עכשיו... זה היה כזה, הולכים ללמוד כיתה בבית במקום אחר, אז כל מי שאמר כזה, אני לא יכולה לעזוב את זה כשהייתי. אז באמת, השאלה הזאת כבר נשאלה. כאילו זה לא היה משהו חדש, זה לא היה פעם ראשונה שמישהו אמר את החוכמה הזאת של הרבי מרוז'ין. כשאלכסנדר מוקדון הגיע לארץ ישראל, אז הוא פגש את שמעון הצדיק, והוא שאל אותו כל מיני שאלות. ואחד השאלות, אלכסנדר מוקדון הרי היה תלמיד של... של אפלטון. אפלטון חינך אותו וגידל אותו, והוא בעצם היה ממשיך דרכו, מבחינה פוליטית. והוא בא השאלה הכי גדולה, הכי חשובה אצל היוונים הייתה איך לחיות. כן? מהם החיים הנכונים, מוסריים, טובים, וכו' וכו'. של אפיקורוס, כמובן, הייתה התשובה שלו, שהחיים הכי טובים זה החיים שבאת עיני אחרי הרבה, בגלל שממלא תמות ולא יישאר כלום. אז הוא שאל אותו, מה יעשה האדם ויחיה? ככה מובא במסכת בחורות, נדמה לי. זה תמיד מתבלבל, וזה מוזכר הסיפור הזה בשני מקומות, ושם זה כתוב ככה. מה יעשה האדם ויחיה? אז שמעון הצדיק ענה לו, ימית עצמו. מה זה ימית עצמו? שתתפוס שזה לא עליך. ברגע שאתה צריך להמית עצמך, תתחיל לחיות. אז תתחיל להבין בשביל מה החיים באמת. כן? אז זאת אומרת, זה מה שנקרא לעבור ממצב, שעכשיו נקרא לזה מהעולם הזה, לגן עדן. בן אדם שחי בגן עדן פה, זה בן אדם שמבין איך לעלות על הקרוסלה. איך לרדת מהסיפור שהוא במרכז. כן? מי נמצא במרכז, במרכז הגן? עץ החיים. משהו אחר, לא אני. אני שם אותי כאן לעובדה ולשומרה. אבל זה לא עליי. כי לעובדה ולשומרה זה לשרת. זה לעשות עבודה. כן? ואני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. כן? ברגע שהתפיסה שלך משתנה, שזה לא עליך, זה לא הסיפור, אתה תתחיל לחיות. תתחיל באמת להשתמש בחיים שלך. היו אחרי זה כל מיני ביטויים, לקחו את המשפט הזה שמעון הצדיק אצל הנוצרים, ומאוד כולם התפעלו מאוד מאוד מהמשפט הזה, ואמרו את זה בכל מיני צורות, למשל, אתה לא יודע בשביל מה אתה חי, עד שאתה לא יודע בשביל מה אתה מוכן למות, כל מיני צורות, אבל זה הכל נורא דיכוני בעיניי. כמעט אני לא רוצה למות, אני רוצה לחיות. אלא מה? שאני רוצה שהחיים שלי יהיו כאלה, שהם יהיו בעצם משמעותיים כבר בזמן החיים. איך אני עושה את זה? אומר, על ידי זה שאתה מגלה את הפנימיות של כל דבר. הפנימיות זה לא מה שנראה לך על פני השטח. הפני השטח זה כאילו הכל סובב סביבי, וברגע שקצת תחקור, תגלה שאם אתה תתפוס שזה לא סובב סביבך, אז אתה תגלה באמת המשמעות הפנימית של הדברים. אז כל זה, נכנסנו לזה כבר, התחלנו להסביר את העניין הזה של עולם, של גן עדן, בגלל שחזל תמיד מדברים בשפה של... משל, תמיד, דברי חכמים וחידותיהם, ככה קורא לזה קהלת, משלי,
כן? שאתה צריך לשמוע את זה כחידה. זה לא נועד לספר לך כמו מדע, שמדדתי ככה ויצא ככה, ומזה אני משיג ככה, זה בכלל לא ככה, לא, זה לא צורת ההסתכלות. זה לא שלא יודעים לעשות את זה, וזה לא המקצוע. זה מקצוע של מדענים. מקצוע של התורה זה לבוא ולהבין מה הפנימיות של הדברים. כן? איך אני מבין את המהות שמתרחשת פה? זה קצת חוזר לאריסטו, לכן אהבו את זה שמחפשים את המהות, אבל מצד שני, אין לי בעיה להשתמש, זה לא מפריע לי להשתמש במדע בשביל זה. המדע הוא ממשיל המשלים הכי יפים, כי גם זה משלים שכל אחד מבין אותם. זאת אומרת, אם אומר לך שכדור הארץ במרכז, או השמש במרכז, כל אחד יכול לדמיין את זה בקלות. ואז הוא נותן לו כלי מאוד חזק בשביל להבין מה רציתי ממך מבחינת הפנימיות. כן? אז חזל בעצם, הם כמעט אף פעם לא מתמודדים עם ממצא מדעי, הם תמיד מתמודדים עם המדע בתור משל. זאת אומרת, הם מאמצים משהו כשהם אומרים שהדבר הזה מתאים לנו. למה הוא מתאים לנו? לא בגלל שאנחנו מאמינים שזה ככה או לא ככה. זה לא משנה, אם רוב המדענים אומרים ככה, בסדר, זה ככה. זה לא המקצוע שלנו, אנחנו לא הולכים לחפש אם זה נכון או לא נכון. הרב קוק מאוד אהב את האבולוציה. אני שונא את האבולוציה, כי אני גם יש לי ראש מדען. אני יודע שזה לא מדע, זה הכל ספקולציה. אבל הרב קוק הוא לא היה מדען. הוא אהב את האבולוציה? מאוד אהב את זה. תורת האבולוציה? כן. הוא כתב איזה המון, הוא כתב ספר לנבוכי הדור, שרק לאחרונה הוציא אותו לפני איזה 6 שנים, 7 שנים, הוא היה תמיד בכתב יד, לא רצו, לנבוכי הזמן. כן, אני חושב, לנבוכי הדור, נבוכי הזמן, לא זוכר, לנבוכי הדור. אז זה ספר שלם על האבולוציה. כמעט כולו על האבולוציה. באורות הקודש יש כמה פסקאות. תורת ההתפתחות, ככה הוא קורא לזה. ההתפתחות החדשה, כן. זה מתכוון לאבולוציה. כל הספר זה. בכל אופן, כן, זה. במקום ירידת הדורות, שזה מה שרוב האנשים מכירים ביהדות, מתחיל פתאום לדבר על עלייה. אז הוא לא המציא את זה, זה לא שהוא המציא את זה, הרי זה מובא באריכות, בחסידות, שהוא גם למד את זה, הוא היה חוזר חסידות בעל פה. אז מה? כן. אז שהוא כותב על האבולוציה, ספציפית על האבולוציה, הוא מאוד אהב את התפיסות של אנרי ברגסון, שהיה פילוסוף צרפתי יהודי. אז כותב על האבולוציה, הוא מאוד מאוד מחזק את זה, שזו תפיסה מאוד מאוד טובה. אז יכול להיות שזה טוב. ובואו זה סותר את כל מה שידענו. אבל הוא לא מתעסק עם זה בכלל, זה לא מעניין אותו אם זה סותר או לא סותר, כי זה לא מתעסק עם זה בתור תיאור של המציאות. אני מתעסקת במשל שיש בדבר. מה אומר הדבר הזה? שאנחנו מתפתחים. אנחנו מתעלים, נהיים יותר משוכללים, יותר טובים. זה מה שהוא צריך, זה מה שהוא רוצה. כאילו משלימים את הבריאה. כן. אז העולם הולך ומשתכלל. מה זה משנה אם המדען יגיד שזה לקח 13 מיליארד שנים, או אם אני אתן שזה לא נכון, יש התעקמות של האור, לא יודע מה, זה לקח רק מיליארד שנים. מה זה משנה? זה בכלל לא משנה, ונגיד שזה 6,000 שנה. זה לא משנה, זה לא הנקודה. כי הוא לא מתעסק עם העובדות, הוא מתעסק עם הרעיון. מה הרעיון הזה בא לשקף? ככה חזל לא, זו שיטה קלאסית של חזל, שלא כל כך מעניין אותי הממצאים. מה שמעניין אותי, זה מה האווירה הכללית של התיאוריה שלך אומרת לי. ואם זה נשמע נורא מוזר, אז יש גם מדענים שככה טוענים. יש שאלה, איך אנחנו יודעים בין כל מיני תיאוריות, איזה תיאוריה היא הנכונה. יש המון תיאוריות שתיארו את אותן עובדות. יש המון, למעשה אפשר להמציא אינסוף תיאוריות לכל סדרה של עובדות. איך אנחנו יודעים איזה תיאוריה הכי טובה? אז בדרך כלל במדע מביאים את המשפט שנקרא אוקאמס רייזור, שזה התאר של אוקאם, או זוכר אם קוראים לזה, שהכי פשוט זה הכי נכון. יכול להיות.
יש מדען שהוא זכה בפרס נובל בכימיה, שכתב איזה מאמר מאוד מאוד יפה. בדרך כלל מדענים לא כותבים מאמרים יפים, כותבים מאמרים שאי אפשר להבין. אבל הוא כתב מאמר יפה על, על איזו תיאוריה לבחור, נתן 7 קריטריונים לפי מה בוחרים. כן? למשל, התיאוריה של איינשטיין של היחסיות היא הכי מורכבת, היא לא הכי פשוטה, ממש הפוך. מי שמכיר את התיאוריות שהתחרו איתו באותו זמן, יודע שהיו תיאוריות, במיוחד אחת ספציפית, שהיא הרבה הרבה יותר פשוטה, היא לא מצריכה את הבן אדם לשנות את התפיסה שלו של הזמן והמרחב, בכלל לא, והיא מסבירה את כל אותם עובדות, הכל אותו הדבר. למה איינשטיין זכה שהתיאוריה שלו תתקבל? יכול זאת תוצאות? לא, התיאוריה של, של, עכשיו שחרד, זה דברוליה, ודברוליה היה המתמטיקאי, אבל מי היה הפיזיקאי שם? שכחתי את שמו עכשיו. התיאוריה שלהם חוזה בדיוק את אותו הדבר, אין שום הבדל, אחר זה לא תיאוריה טובה, כי היא לא חוזה את התוצאות. כאילו מנבא משהו טוב? לא, הם מנבאים נכון את הממצאים. הסבר מאוד פשוט, שהמדען השני, שכחתי את שמו עכשיו, הוא היה נחשב לגדול הפיזיקאים באותה תקופה, הרבה יותר מאיינשטיין, הוא נפטר. הוא פשוט, זה התחיל, התחילו הבירורים של איך לתפוס את היחסיות בערך ב-1901, וזה נסגר בעצם ב-1913, אחרי שאיינשטיין הרחיב את זה לתורת היחסיות הכללית. הוא נפטר ב-1906. פשוט נפטר, ולא היה מי שימשיך את זה. אבל כשמסתכלים, מי שלומד היום נהיה תחום שלם של דוקטורטים, בלי סוף עכשיו כותבים עליהם, שמראים את זה ולא מבינים. איך זה יכול להיות שהדבר הזה לא התחרה בכלל? וההסבר היחיד המניח את הדעת, בסופו של דבר, שבן אדם פשוט נפטר. אף אחד לא הבין את זה מספיק טוב בשביל להמשיך את זה. היה לו את הדברוליה שהוא היה המתמטיקאי שלו, אבל המתמטיקאי הוא רק עושה את הצד, אפשר להגיד, העבודה השחורה. העבודה האמיתית זה המחשבות, זה המחשבה. לא היה מי שימשיך את זה. אז זה נעצר, ואיינשטיין היה לו מחשבה מאוד בהירה, והוא הצליח איכשהו, ובעיקר הוא חי. אולי זה נעצר כי זה לא מספיק טוב. אז זה אומר שאנחנו, כשבודקים את כל הנתונים שצריכים להיות כדי שזה יהיה נכון, היא נכונה באותה מידה בדיוק, והיא הרבה הרבה יותר פשוטה. אז מה היו צריכים להמשיך? שלא היה מישהו חכם מספיק שם? כן, כי היו עוד שאלות, היו עוד שאלות איך מפעילים את זה על אלקטרומגנטיקה, ואחר כך ש... מדענים שכבר מכירים, הם מסתכלים אחורה, בטח אז בזמנו לא היה... מדענים הם האנשים האחרונים שמסתכלים אחורה. מדענים לא מסתכלים אחורה, זה כלל. מה פתאום שמסתכל אחורה? מי שמסתכל היום זה היסטוריונים של המדע. כל הדוקטורטים האלה שאמרתי שנכתבים עכשיו, נכתבים על ידי היסטוריונים של המדע. עכשיו, הבעיה היא שאתה צריך למצוא מישהו שהוא גם יודע מספיק פיזיקה ומתמטיקה בשביל להבין, וגם אתה צריך שיהיה לו אהבה להיסטוריה ולחקור את הדברים האלה. וזה לא מצוי חיבור כזה. פה באוניברסיטה העברית היה מישהו שמעתי אצלו, איתמר פיקובסקי, הוא היה משהו יוצא דופן, שהוא גם היה במחלקה לפילוסופיה של המדע וגם היה פיזיקאי. אז אצלו זה היה תענוג לשמוע, כי אז הוא הבין את כל הדברים, אבל זה לא עלה בזמנו. כשמעתי אצלו ב-93-4, הוא לא הכיר את הסוגיה הזאת. גם אני לא הכרתי, הכרתי את זה רק לפני שנתיים, ופתאום זה התחיל לצאת. אז יש הרבה סיבות למה לקבל תיאוריה, ואנחנו רוצים כאן להתמקד בעניינים פה. כמה זמן יש לנו עוד? כי אני בשעון וחצי מאוד רוצה לצאת. נגמר לנו הזמן? כן, אני לא יודעת מה השעה. שמונה וחצי. עכשיו ממש? כן, לא. אני לא יודעת. בסדר, אז אי אפשר בלי לעשות פה סדר. אז אמרנו שאנחנו צריכים מודל בשביל להבין את הדברים. המודל זה בעצם משל שמשתמשים בו. עכשיו, המשל שאנחנו נשתמש בו, או שלפחות הרבה כאילו משתמש פה, זה משל שהוא לא עוזר לרוב האנשים. זה בא ואומר, אנחנו ניקח את הארבע אותיות של שם השם, י' ק' ו' ק', כן? אני יודעת ששם השם יש לו, יש כל מיני שמות להשם, להשם יש הרבה שמות. אני נקרא על שם מה שאני עושה, כן? השם, איך שהוא עושה, כך הוא נקרא. כן, זה אחד הדברים המאוד חכמים שיש בעברית, שזה לא ככה בשפות אחרות, כן? זה רמז שהגיע הזמן לצאת. חוץ מזה, הבעל שם טוב אומר שיש מים, זה סימן ברכה. לא יודע, מים עם סבון, אבל... בכל אופן... משל של... בעברית, למה אנחנו לא אומרים לסחרחק? לסחרחק. מה, את לא מסחרחקת כל היום? כאילו, אצל
כן. למה? איך אומרים באנגלית? טלפון. שזה מה? לטלפן. שזה מה? מה זה טלפון? לסחרחון. טלפון זה השם... סחרחון. כן. המכשיר, השם עצם, זה טלפון. בעברית זה סחרחון, כן? למה לא הופכים את זה לסחרחק? כי לא עושים ככה בעברית. זה לא איזה טעות של האקדמיה. זה טעות הרבה יותר גלובלית. כן? זה, לא, זה, זה קשל, אבל זה לא קשל. כי באנגלית לוקחים שם עצם והופכים אותו לפועל. בעברית, תמיד, יש כמה יוצאים מן הכלל, אבל באופן כללי, תמיד השפה מתחילה מהפועל, ומהפעלים בונה את השמות עצם. בדיוק הפוך. לכן, הפעולה היא איתו טלפון, ואז נהיה השם שלו טלפון. ואתה לא יכול להילחם בזה, אין שום דרך להילחם בזה. אם הייתם ממציאים לנו פועל חדש, היה סיכוי. אבל אתם לא יכולים להמציא פועל חדש. למה אי אפשר להמציא פועל חדש? כי כל הפעלים הם שלוש אותיות. חוץ מהיוצאים מן הכלל, יש כמה יוצאים מן הכלל. וברגע שיש לך שלוש אותיות, כולם כבר בשימוש. מה תמציא? זה לא בדיוק נכון, יש הרבה שלא בשימוש. אבל זה הרגול, יש 1,540 צירופים שאפשר לעשות משלוש אותיות. והתורה כבר השתמשה כמעט בכולם. אז אין מה לעשות, אז זה כבר תקוע. אז אתה צריך להמציא משמעות חדשה לאיזה פועל קיים. מה זה אומר? שגם שם השם, יוד כי וו כי, זה לא שם עצם. אלא זה פעולה. זה פעולה. זה מה שנקרא על שם, על איך שאני פועל, ככה אני נקרא. זה בעצם מה שזה אומר. אתה צריך להתחיל להסתכל על הפעולה, מהפעולה תגזור את השם עצם. אתה לא יכול לגזור את השם שלי. במתמטיקה יש נגזרת, ויש את הפעולה, תגזור. אבל זה כבר מושאל בכלל, זה לא... כי זה עובד, זה עובד. כן. אז להשם יש הרבה שמות, אז השם כאן זה יוד קי וו, כי יוד, היי ועוד וו והי, שאנחנו לא אומרים אותו לגמרי, כי הרגע שמענו שלמי אין חלק בעולם הבא, ההוגה את השם באותיותיו, אנחנו לא רוצים עכשיו לאבד את העולם הבא, כן? אז אנחנו לא הוגים את השם באותיותיו, למרות שההוגה את השם באותיותיו זה גם נשמע כאילו יוד קי וו, כי אסור להגיד, לכן משנים את, לא אומרים יוד היי, אחר כך וו והי, לא אומרים יוד קי, כאילו זה איזה מין אות לא קיימת. כן, הוויה זה כבר לא באותי אותיו, זה לא הסדר של זה, זה משהו אחר. חוץ מזה שזה מילה, כמו זה הוויה. זה כאילו אשכנזי שאמר הוויה, כן? כן. זה הוויה. הוויה, כאילו. הוויה. אז אנחנו לוקחים את זה בתור איזשהו מודל בסיסי לנתח כל דבר שיש בו ארבע דברים. כל דבר שיש לו ארבע דברים, זה המודל הבסיסי בשנתח זה. עכשיו, ככל שאתה צובר מודלים, דברים שניתחת על פי ארבע אותיות האלה ומשמעות שלהם, אז... זה מתחיל להיות משהו עמוס, משמעות. זה כמו צ'יטה כבר, אתה כבר יודע איך זה נראה, אתה כבר יודע מה זה עושה, ואתה יכול להבין אם זה דברים חדשים שיש בהם ארבע חלקים. אבל אם, כן, זה יוצא, אבל בכל זאת אנחנו נעשה את זה קצת, נחלק את זה לארבע. בעצם להבין קודם כל את ה... את המשל. המהות אולי של האותיות לפני שם. כן, אבל כאן אנחנו לא נתרכז בזה, כי זה באמת יהיה יותר מדי. אנחנו רק נגיד, כל מיני דברים שקשורים לאות, אני תצטרך להאמין לי שבכל המודלים שכבר ראיתי, שזה כמה אלפים כאלה, אז זה המשמעות שכל אות מקבלת, כן? זה מה שהיא עומד מולה. אז רק נראה בקצרה את אחד מהם, שזה כאן בסוף, שיש משהו שנקרא ארבע עולמות בקבלה, אז יוד קי וו קי זה כנגד אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. בסדר? ואם ישאל אותך אדם מה זה הדבר הזה, נגיד הייתי הולך פה למחלקה לפילוסופיה, והייתי אומר להם, מה זה אצילות, בריאה, יצירה, עשייה? אז מיד היו יהודים. יהודים נגיד לי מיד, שאצילות זה שונה מבריאה. זה שונה לחלוטין. כלומר, את המילים האלה בעברית יש להם משמעות שונה לגמרי, וגם בפילוסופיה יש להם משמעות שונה לגמרי. יש מה שנקרא סדר ההצלה, ויש מה שנקרא סדר בריאה. זה שני דברים שונים לחלוטין. הם לא יגיד, לא, יהיה להם יותר קשה להגיד לי מה הנואנסים בין יצירה ועשייה לבין בריאה, כי זה באמת זה מבלבל כבר. אבל ידעו להגיד לי את זה. מה ההבדל? ההבדל הוא מאוד פשוט. בריאה, יצירה, עשייה, כל אלה נקראים סדר השתלשלות, זה אומר שדבר גורם לדבר שבא אחריו. קוז ואפקט. זאת אומרת, סיבה ומסובב. יש פה סיבה ומסובב. מה? עולם הבא אחריו. כן. כן, זה בדיוק הכוונה כאן. אנחנו נראה כאן
ההי כאן, הבריאה, זה אפס בדרך אגב עלינו ומות המשיח, זה גילוי כוונת, כלומר סיבה תכליתית של כל הבריאה. זה לראות מה הסיבה הייתה הראשונה, מה הייתה המטרה של כל הסיפור הזה. זה נקרא סיבה תכליתית בפילוסופיה. הצלה, האצלה, סדר ההצלה זה סיפור אחר לגמרי. זה בכלל לא קשור למשהו שגורם למשהו. בכלל לא ככה, אלא הכל נמצא בבת אחת. אין פה תהליך. עכשיו... אלא כאילו יש את זה. כן, המהות תמיד נמצאת, היא לא מתגלה אחרי הרבה זמן, היא תמיד הייתה. וזה פשוט עניין של לגלות אותה. אבל זה לא משהו שגרם לעוד משהו, שגרם לעוד משהו, שגרם לעוד משהו. זה פשוט, זה לא איזה שרשרת של אירועים. שזה העולם הזה? זו השאלה, האם העולם הזה הוא נאצל, או האם הוא נברא? לא, לא כתוב. פה כתוב שעשייה זה עולם הזה. למה? כי, למה קוראו לזה עשייה? כי העולם הזה הוא היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם. זה עולם העשייה. איך הוא נעשה? הוא נעשה על ידי בריאה. או על ידי הצלה. יש בו את שניהם. כן, זה דבר נורא חשוב. שבעולם שלנו, אתה יכול לתאר את העולם גם כנאצל, וגם כנברא. עכשיו, זה כתוב ברש"י הראשון של התורה. אנשים לא יודעים את זה. כתוב ברש"י הראשון, הוא אומר את שני הדברים. אם כי שצריך קצת לחפור שם. כן? מה הוא אומר שם רש"י? הוא אומר, מה זה הפסוק הזה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? אז אומר רש"י, אל תקרא את זה ככה. צריך לקרוא את זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זאת אומרת? זה פסוק כותרת. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זאת אומרת? מה זה בראשית? והארץ הייתה תוהו ובוהו וכו'. אומר ככה, יש מחלוקת במדרש, רבי נחמיה ורבי יהודה. אחד אומר שמה זה היה בריאת העולם? כמו שכתוב, ביום הראשון הוציא אור, ביום השני רקיע, ביום השלישי צמחים, ביום הרביעי שמש וירח, ביום החמישי כל מיני שרצים ועופות וכל זה, וביום השישי הוציא את החיות ואת האדם. אז מה זה היה? זה כמו סדר השתלשלות. רק מה? אני לא מבין מה הקשר בין יום ליום. זה נכון. קשה לי להבין מה קשור האור למה שקרה ביום השני שנהיה רקיע. אז מה זה? הסוד כאן הוא שצריך להסתכל על זה כמערכת קצת יותר מורכבת. היום הראשון הוליד את היום הרביעי, היום השני הוליד את היום החמישי, היום השלישי הוליד את היום השישי. נסתכל על זה, זה מאוד פשוט. מה קרה ביום הראשון? אור. מה נעשה ביום הרביעי? שמש וירח, מאורות. אתה צריך אור כדי שיהיו מאורות, פשוט. יום שני, מה נהיה? רקיע ומים שמתחת לשמיים ומים שמעל השמיים. מה נעשה ביום חמישי? כל הדברים שיצאו מהמים, כל הדברים שיצאו מהמים. הוא אומר שכל הדברים האלה יצאו מהמים. העופות והדגים, הכל שייך למים. למה עופות זה דגים שבמקום לשוט שעושים ככה, אז הם עושים ככה באוויר. אבל זה אותו הדבר, הסנפירים זה כמו כנפיים, זה אותו רעיון. ומה עם היום השישי? אז ביום השישי, שלישי יבשה הארץ, נהיה הארץ ונהיו צמחים. מה צמח אחרי זה ביום השישי? מתוך הארץ, מתוך האדמה, האדם והחיות. כולם יצאו מתוך האדם, מהאדמה. ככה אתה צריך להסתכל על זה. אחד הוא לי, זה מערכת הסיבתית, השרשרת ההשתלשלות. אבל, אומר רש"י, לא ככה. רבי נחמיה אומר, לא, זה כאדם המלקט תאנים בשדה. או, הנה עוד משל. מה זה האדם המלקט תאנים בשדה? היום צריך גם את המשלים להסביר. כן, אנשים כבר לא מבינים, מה זה האדם המלקט תאנים בשדה? כי אחד לא מלקט. זאת אומרת, כל התאנים, מאיפה הם יצאו? מהעצים. מאותו עץ. כל התאנים שיש לי על עץ אחד, מאיפה הם יצאו? מאותו עץ. זה לא שתאנה אחת גרמה לשנייה. אין שום קשר ביניהם. כן? את הקשר בעצם? אלא מה? שהיום זה מבשיל, ומחר זה מבשיל. למה הוא צריך לרדת כל יום לשדה? כי יום אחד זה אפשר, למה זה אפשר, זה לפני זה? אף אחד לא יודע. אבל הסדר הוא לא, אין פה, הסדר לא קובע סיבתיות. או חשיבות, אולי. אולי חשיבות כן, אבל סיבתיות לא. אין פה סיבתיות בסדר, זאת אומרת, זה לא יעזור לך להגיד מה היה קודם ומה הבא אחר כך. מה? אבל יש בו גורם אחד משותף, זה נקרא סדר ההצלה. סדר ההצלה בא ואומר שהכל יצא בבת אחת, כן? הכל מופיע בבת אחת, רק מה? בשינוי
שאנחנו רואים את זה לאט לאט, זה מתגלה לאט לאט. כמו מה זה דומה, כמו פאזל שבן אדם מרכיב. כן? אז כל החלקים הם פה לפניי. אין, אף חלק לא גורם לחלקים האחרים. עצם זה שכל החלקים הם פה, זה בגלל שיש פה תמונה אחת בסופו של דבר. רק אני, כשאני מרכיב את זה, לאט לאט מתגלה לי כל חלק. וזה לא סיבתי, אין קשר סיבתי בין החלקים. כן? אז זה ההבדל בין הצילות לבין בריאה. הצילות זה בא ואומר, אין סיבתיות. זה לא קשור סיבתיות. זה משהו מאוד עמוק. שיכול להיות כזה דבר, אני רואים את זה בחיים שלנו, שיש כאלה דברים, כמו פאזל, לא משנה, יש שם דברים. אם אני רואה את זה פה אצלי, אז זה קיים גם בבריאת העולם. אני לומד אדם לא יכול להמציא משהו שלא קיים אצלו. אבל למה היום אנחנו מעדיפים את הסיפור הסיבתי? כי רוב המדע היום נמצא בעולם הבריאה. הוא כבר, הוא לא מכיר כל כך את האצילות, אבל יש מקומות שאי אפשר לעבוד ככה. מי שינסה לעבוד עם סיבתיות בחשמל, למשל, ואני אומר לך מניסיון, אז הוא יאבד את הידיים ורגליים מאוד מהר. אין סיבתיות שמה. אנשים מתארים, כאילו, זה גרם לזה, יגרום, אין כזה דבר. הכל מופיע בבת אחת. בחשמל, אני לא דבר מחשבים. מחשבים כן לסיבתיות, בנינו את זה ככה כדי שדבר אחד יגרום לשני. אבל כשמדובר בחשמל, זה כאילו כל המתח נכנס בבת אחת, הכל קורה ביחד, והחשבון שאתה צריך לעשות הוא חשבון של הצילות, לא של בריאה. זה, לכן נורא קשה בהתחלה להבין איך מעגלים חשמליים עובדים, כי חושבים שזה מתחיל מפה, הנה, הבטריה מתחילה לתת, ולאט לאט זה, כי אנחנו חושבים שכאילו זה זורם עד שזה מגיע. לא, זה בבת אחת הכל. זה פשוט ישנו בכל המעגל בבת אחת. וכל האפקטים קורים בבת אחת, ואתה צריך להסתכל על זה בצורה אחרת לגמרי. לכן, משתמשים בכל מיני מרכיבים במעגלים חשמליים שמפריעים לזה. בעצם כל מה שמעניין במעגלים חשמליים זה החלקים להפריע לחשמל לעבוד. זה כבר עניינים זה. אבל יש המון תחומים במציאות שאם אתה תסתכל על זה כסיבתיות, אתה תאבד את הידיים ואת הרגליים. אתה חייב להסתכל על זה כהצלה. טוב, אז זה, בעזרת השם, אנחנו נפתח את זה, אבל זה מתחיל לתת איזושהי הבנה, כי גן עדן הוא סוג של ההצלה. הוא לא סוג של סיבתיות. אז אנחנו נראה מה הכוונה. אז ברגל אחת חייבים להגיד משהו. אתה מגלה, זאת אומרת, אם אתה למד את התורה, אז כאילו, יש מה שאני מבין שכתוב פה. אבל זה ההצלה, הכל נמצא פה. זה שאני לא רואה עדיין, זה לא אומר שזה לא פה. זה כמו התאנים, הם כולם כבר מתוכנתות בתוך העץ, הם כולם יצאו. זה סדר שמוצאים, אני לא יודע למה הסדר הוא ככה. בגן עדן אני זוכה לראות את כל התמונה. זאת אומרת, בעולם הזה אני יכול לראות רק חלקים. אני מרכיב את הפאזל לאט לאט, מה שהספקתי, הספקתי. בגן עדן מגלים לי את כל התמונה של התורה. ועוד אחת, הנה זה. זה מאוד דומה להצלה, זה לא יהיה סיבתיות. כאן זה נראה לי כאילו שכשאני לומד תורה זה סיבתי. למדתי, כן, לכן אנשים אומרים, אני מתחיל בדף ב' של מסכת ברכות, ואחרי ככה וכך שנים אני אמור בדף סמך ג' של מסכת נידה. לא, זה לא ככה. אם אתה ככה זה רק כי אצלך יש זמן, כי יש לך אלמנטים שמפריעים לכל התמונה להופיע. אבל אחרי שאתה למדת את הכל, המטרה היא להגיע לזה שהכל מופיע בבת אחת. ברגע זה נקרא שיש לך תמונה שלמה של התורה. טוב, זה עוד נגיע לזה. תודה רבה.